הלו? לא. מה, באת לתת לי טרמפ הביתה? אני הזכרתי, אין לי בית כבר בעצם. בחיים לא אצליח לשכנע אותה. בחיים? יש לה גבות פנומנליות. אני, יש לי עוד מסיבה באומן 17 על הראש, ואחר כך אני מדג'ה בעבר, אז אני חייב לזוז, להתראות לכם, ביי. בהצלחה. ביי. תודה. חולה על הגבות שלו, מה זה? אני אעשה לו אותה.